המנהלת אומרת, אז אנחנו מבינים כמה זה לחוץ צריכים. אז אני מזמין את פרופסור אפרים חזן. פרופסור אפרים חזן, חבר הוועדה האקדמית של מרכז העל, לנהל את המושב הבא, ואולי נזמין לו כבר. כן, דוקטור חיים סעדון, בבקשה. פרופסור מיכאל לסקר, לא ראיתי אותו עדיין, הוא פה, רוצה לא ראיתי אותו. פרופסור מוריס רומני, ודוקטור דוד כהן, אותו גם לא ראיתי. הנה הוא, כן, בסדר, יופי, בסדר. בבקשה, אפרים ברנפלד. מה לעשות, אבל לוח הזמנים צפוף נורא.